תגידי ביי ביי. ביי ביי לגפן. תגידי ביי ביי למרים, נו. ביי ביי למרים. תרקידי, תנני את הישבנים, וגם את הכתפיים, ואת הטוסיק, נהדר. כל הכבוד לגפן. גפן שלנו ילדה גדולה, נהדר. הופ, תקפצי עכשיו. הופ, ועוד פעם. ותסתובבי, טרללה, גדלתי בשנה, ולקפוץ, הופ, ועוד קפיצה אחת, הופ, ותסתובבי, טרללה, גדלתי בשנה. אוי, אל תרקב, את עציבה, בואי, תראי כל הכבוד, בואי, כל הכבוד. אוח, אוח, את כל כך מקסימה, כל כך מתוקה, מתוקה. נהדר. יופי. ותודה רבה למרים. גפן, תגיד, טוב? כן, בבקשה. מזל טוב. יום הולדת שמח. לגפן המתוקה. גפן שלנו, בת? שנתיים. נכון. זה אחלה וויקנד שיהיה לכם. תודה. גם לך. ביי.